כשאתם בוחנים את מצב בריאות הפה שלכם, האם יש לכם סיבה לחייך? כמחצית מהישראלים מצחצחים את שיניהם זמן קצר מדי. מהיום מפסיקים לעשות חצי עבודה. מצחצחים שתי דקות פעמיים ביום ומשתמשים במשחה המכילה פלואוריד. חודש בריאות הפה של ישראל. שינוי פשוט בהרגלים, שיפור ענק בבריאות הפה. כשאתם בוחנים את מצב בריאות הפה שלכם, האם יש לכם סיבה לחייך? מחצית מהישראלים מגיעים לביקור אצל רופא השיניים רק בעקבות בעיה או כאב. מהיום מפסיקים לעשות חצי עבודה ומגיעים לביקור אצל רופא השיניים והשיננית לפחות פעם בשנה. חודש בריאות הפה של ישראל. שינוי פשוט בהרגלים, שיפור ענק בבריאות הפה. הורים יקרים, כשאתם מוכנים את מצב בריאות הפה של ילדיכם, האם יש לכם סיבה לחייך? יותר מחצי מהילדים בישראל עולים לכיתה א' עם אששת בשיניים. עזרו לילדיכם להפסיק לעשות חצי עבודה. זכרו שמומלץ לצחצח שיניים לילדיכם עד גיל 6, והפחיתו את תדירות ואת כמות המתוקים. חודש בריאות הפה של ישראל. שינוי פשוט בהרגלים, שיפור ענק בבריאות הפה.